עכשיו הכרנו הרבה דוגמאות למדע אזרחי שמדענים מובילים. המדענים קובעים את מטרות המחקר, את שאלות המחקר, את המתודולוגיה. אבל אם זה חייב להיות כך, מה בנוגע למודלים אחרים של שיתוף הציבור במחקר מדעי? נמצאת איתנו באולפן פרופסור איילת שביט מהמכללה האקדמית תל חי, שהיא גם פרופסור אורחת אצלנו בטכניון, והכי חשוב בין היוזמות של תוכנית אקדמיה בכיכר. שלום איילת, תודה היי, שהצטרפת אלינו. שלום. טוב, אז בואי נתחיל מאקדמיה בכיכר. מה השקפת העולם שעומדת מאחוריה? השקפת העולם של אקדמיה בכיכר מתחילה מפעולה. זה פרויקט שקם ממחאה. אם את זוכרת, לפני עשור היה תנועה של מאהלים ואוהלים בכל רחבי הארץ. דפני ליף. נכון, אוקיי. נכון, נכון. ובקריית שמונה קם מאהל מחאה. הקימו אותו סטודנטים, תושבים, והגיעו אליו מרצים. ערב אחרי ערב אנשים יושבים ודנים בדברים שבוערים בהם, שמפריעים להם. ובין היתר, מפריע להם שהאקדמיה היא לא חלק מהדיון הזה, שהאקדמיה לא מספיק רלוונטית לחיים שלהם. אני חושבת שזה שהאקדמיה לא רלוונטית זה בכוונה או בטעות? כי פעם דיברתי עם איזשהו חוקר שככה בדק איכות מים, והוא בכוונה לא בדק את איכות המים בישראל, אלא בארץ אחרת, כי הוא לא רצה שיבלבלו לו את המוח ויגידו שהוא מקבל כסף ממקורות, או ייתנו לו כסף ממקורות, הוא רצה שיעזבו אותו בשקט. אז שיעזבו אותי בשקט, זה חלק מאיזשהו אתוס, שאכן קשור להיסטוריה של הקמת האוניברסיטאות הראשונות. במאה ה-11 או סוף המאה ה-11, המאה ה-12, קמות האוניברסיטאות, והן קמות על הדגם של המנזר. מי שמלמד שם הם כמרים. ומה כומר עושה, מה נזיר עושה, הוא מתנזר מן העולם. הוא מתבודד. הוא מתבודד, והוא באמת רוצה שיעזבו אותו, עם כל הסחי וחיי הבשר של האנשים הרגילים. אבל המילה אקדמיה היא קדומה יותר, והיא נולדה במאה ה-5 לפני הספירה, באתונה. אפלטון המציא את המילה, והמורה שלו, סוקרטס, לא רק שהוא חשוב לו הדיאלוג עם אנשים, הוא מת בדיוק למען הדבר הזה של מעורבות, של דיאלוג עם הקהילה, של ביקורת. אז זאת פעולה הפוכה מתעזבי אותי בשקט. סוקרטס מלמד בכיכר העיר, בשוק, באגורה, ואיך מתרחש המחקר? דיאלוג, הוא פוגש אנשים שלא מסכימים איתו, הוא לא מחפש לחזק את עמדתו עם עוד אנשים שחושבים כמוהו, הוא יוצא מגדרו כדי לקיים דיאלוג שעוסק ברפלקסיה על מושגי היסוד של התרבות שלנו, על הקשיים ועל התקוות שיש לנו, והוא עושה את זה בפורום פומבי. וזה מה שעושים באקדמיה בכיכר? כן. אז באקדמיה בכיכר אנחנו מנסים שלא יהיה מומחה אחד. אז אנחנו מנסים לא לראות את המדע כמקשה אחת. ולכן הקורסים שקיימים באקדמיה בכיכר, והפרויקטי מחקר שמתקיימים באקדמיה בכיכר, מובילים אותם, לא תמיד אנחנו מצליחים בזה, אבל השאיפה, ולרוב זה מה שקורה, מובילים אותם מספר חוקרים. אז יש, והם מתנדבים, כמו סוקרטס. סוקרטס לא קיבל תשלום על מה שהוא עשה. אז התחושה היא תחושה של שפע, ואנחנו לוקחים מומחה מקומי, שיש לו משהו לתת, יש לו ידע שהוא צבר, יש לו שפע של ידע שהוא רוצה לחלוק, ובדרך כלל המומחה המקומי הזה לא מוכר כבעל ידע. בטח אם היא מומחית. כמובן, כמובן. אז נגיד המומחית הזו, מומחית למה היא יכולה להיות? ליקוט צומח, מלקטת מזון מטובה זנגריה, שיש לה ידע על הצומח בסביבה שלה. ואנחנו מצרפים אל המומחה המקומי, מומחה או מומחית אקדמית. אוקיי? אז אהרון אליסון, שהוא אקולוג תיאורטיקן מהרווארד, יש לו המון ידע על מודלים אקולוגיים, אבל הוא לא בודק אותם באופן שהיא בודקת. הוא לא מסתכל על הטעם והריח של הצמחים, זה לא רלוונטי בשבילו.
כל שיטת הדיגום שלו היא אקראית, בעוד שכל שיטת הדיגום שלה היא מוכוונת. והמפגש בין מומחה אקדמי ומומחה מקומי מייצר ידע מסוג חדש. ולפעמים אם יש שני מומחים בקורס על אבולוציה, או 3, אנחנו מייצרים מצב שאם יש לנו 2 מומחים אקדמיים, שהם לא יסכימו ביניהם. ואז, או 2 מומחים מקומיים שלא יסכימו ביניהם. ואז המפגש, השיח שנוצר, הוא שיח שיש בו הזדמנות לחריגה מההרגל שלי, למפגש עם פרספקטיבה אחרת. אז אם אני חוקרת או חוקר צעיר ששמע אותך ואי אפשר שלא להתלהב כששומעים אותך, אני גם רוצה לשתף את הציבור במחקר שלי, אני רוצה לעשות מדע קהילתי או לשתף פעולה במדע קהילתי, מה אני צריכה לעשות, על מה אני צריכה לחשוב? אז את קודם כל צריכה באמת לרצות, כי האקדמיה בכיכר בנויה על איזו תחושה של רצון לנתינה, ומוכנות לשלם מחיר. זאת אומרת, אם את מצפה שאת תבואי עם הרעיון שיש לך, עם שאלת המחקר והמתודולוגיה, הכל ברור לך, את לא באמת צריכה דיאלוג עם מישהו אחר. רוב הסיכויים שאת תרגישי מצוקה מאוד גדולה עם המפגש הזה, עם הבורים והנבערים, שכל הזמן יש להם שאלות מעצבנות, והם לא נותנים לך להתקדם. אז דבר ראשון שצריך בשביל חוקרת צעירה או חוקר צעיר, זה סקרנות אמיתית, תחושת פליאה, רצון ללמוד עוד ממישהו אחר, איזה ענווה שאני לא יודעת הכל, זה 1. ו2, זה כבר אריסטו אמר, שהתנאים למדע הם פליאה ופנאי. את צריכה להרגיש שרגע יש לך פנאי לעשות מחקר עם מישהו אחר, שחושב אחרת ממך. המפגש הזה בין הפנאי, בין הסקרנות, בין תחושת הרווחה, מאפשרת לך להתנדב, כי אם את עסוקה בלקמת את הזמן שלך, זה לא משתלם לך. והרבה פעמים האנשים מהקהילה שתורמים לאקדמיה בכיכר, הם לא אנשים שיש להם המון כסף. בתנאים הסטנדרטיים את לא תגידי שיש להם פנאי, את לא תגידי שיש להם רווחה, אבל יש להם בדיוק את זה. המפגש מייצר הכרה הדדית בידע, והמפגש הזה מזמן לנו הזדמנויות גם למדע, להכיר איפה הוא רלוונטי, גם לקהילה להרגיש שהיא רלוונטית, לגלות שמה שיש לה רלוונטי למדע, ואם אנחנו ניתן לעצמנו מספיק זמן, יקרה משהו טוב. עכשיו, זה לא תמיד מה שתכננתי שיקרה, אבל מדע מאוד איכותי, לא סטנדרטי, אבל מאוד איכותי, יכול לצמוח מהמפגשים האלה. אם ניתן לזה, אם נהיה מוכנים להשקיע בזה. אז למדענית שלך אני אומרת, רצון לדיאלוג, סבלנות, ואיזושהי תחושת פליאה, איזשהו רצון להיות מופתעת מהמחקר שלך. אם תבוא עם זה, יקרה משהו טוב. אני חושבת שכבר קרה משהו טוב, לפחות לי ששמעתי אותך, ואני מזמינה אותך להצטרף אלינו שוב לקראת סוף הקורס, ולדבר על איך אנחנו מגיעים לקהלים שבדרך כלל לא מגיעים אליהם בתקשורת המדע, אז אני מחכה מאוד לפגישה הבאה שלנו. זה חשוב, תודה. תודה רבה לפרופסור איילת שביט.